קופון פנדה, 60 שניות, 2 קודים ועד 25% הנחה. יש החודש 2 קופונים פעילים. הראשון נותן 20% על כל האתר, מצעים, קריות ושטיחים, והשני 25% הנחה על מיטות ומזרנים. הסיסי בהתחלה זה המזהה של ג'מיקס, והמספר שבא אחריו אומר לכם בדיוק כמה תחסכו. וזה קורה ב3 פעולות בלבד. קודם בוחרים מוצר באתר של פנדה ומוסיפים לעגלה. אחר כך מדביקים את הקוד בקופה ולוחצים החל. וזהו, ההנחה נכנסה, גמרנו. ותראו מה זה עושה. מזרן שעלה 4,599, צונח תוך 3 שניות ל-3,449. 1,150 שקל בכיס, ממש ככה. רק תיזהרו מהטעויות שמבטלות את הקופון. בלי אותיות קטנות, בלי רווחים בקצוות, ואל תחליפו את הספרה 0 באות O. הכי בטוח, פשוט להעתיק ולהדביק. אז תזכרו את 2 הקודים. הקודים העדכניים לפנדה תמיד מחכים לכם באתר של ג'מיקס. קונים, מדביקים, חוסכים. כל החודש.